איך נמנעים מהבוץ הלבנוני? האם נכנסים לתוכו או מוצאים הסדרה? בדיוק בעניין הזה אני רוצה לדבר איתך, הדוקטור אבנר ברנע. אתה ועמיתך פרופסור אבי משולח, שניכם עוסקים במנהל עסקים, ותכף נבין איך אנחנו מגיעים ממנהל לא, עסקים. מנהל עסקים, ואני עוסק הרבה בביטחון לאומי, כן, אז זהו. נתחבר. זה אוקיי. בדיוק העניין, שאני עכשיו עושה את החיבור, שאתה גם שותפך, אבי משולח, מתעסק במנהל עסקים, וגם אתה, אבל אתה גם ניתבת את עצמך, גם היית הרבה שנים בשב"כ, ואתה עוסק במודיעין לאומי, ואתה גם עמית מחקר במרכז לחקר ביטחון לאומי באוניברסיטת חיפה, ואתם חשבתם שכן יש אפשרות להגיע להסדרה בלבנון, אבל המציאות גם טורפת קצת מהקלפים. נכון. קודם אני רוצה להגיד תודה מיקי שאתה נותן לי את ההזדמנות לדבר בפודקאסט הראוי שלך. אני רוצה להגיד לך כמה מילים איך בכלל הגענו לרעיון הזה, איך הגענו לכתוב את זה. תראה, אנחנו שנינו, גם אני וגם פרופסור משולח, אנחנו אנשים שחושבים הרבה אסטרטגית. זאת אומרת, אנחנו מנסים לחשוב. פרופסור משולח לימד שנים את נושא האסטרטגיה בבית ספר למנהל עסקים באוניברסיטה העברית בירושלים, והיה גם הדיקן או ראש הבית ספר למנהל עסקים. ואני, שבא מהביטחון הלאומי וגם ממנהל עסקים, ואני גם מלמד נושא של אסטרטגיה עסקית, אנחנו חושבים, מנסים כל, תמיד שאנחנו כותבים, אנחנו מנסים לחשוב על נושאים אסטרטגיים. זאת אומרת, לחשוב קדימה כמה שנים ולראות לאן זה לוקח אותנו. אז קודם כל זה דבר אחד. הדבר השני, שנינו עוסקים בתחום שנקרא חיזוי, predictions, זאת אומרת, לנסות להעריך ולהבין מה הולך להיות, ואנחנו כתבנו מאמר שיצא במערכות, ויצא גם באנגלית, אבל תרגמנו אותו לעברית, על נושא של שימוש בניתוח תרחישים למניעת הפתעה אסטרטגית. זאת אומרת, חשיבה של ניתוח תרחישים היא חשיבה של היערכות לעתיד. זאת אומרת, אנחנו גם הסתכלנו ושאלנו את עצמנו כל הזמן שאלות, למה כל הזמן המודיעין מופתע? או למה, לא רק המודיעין, למה קורים הפתעות שמסתכלים עליהן בדיעבד, אומרים איזה מטומטם היינו, וכשזה קורה, זה מפתיע אותנו. ואנחנו פיתחנו ממש מודל של, שבאנגלית הוא הרבה הרבה יותר נרחב מאשר בעברית, שעוסק בנושא של שימוש בכלי. אנחנו מדברים פה על כלי שנקרא scenario analysis, שזה עוסק בניסיון להבין לאן דברים הולכים. ובעצם זה גם היה דבר שהוביל אותנו, ויש עוד נושא אחד חשוב מאוד, וזה הנושא של, איך נקרא לו, חשיבה שעוסקת בשותפויות, בשיתופי פעולה. תראה, חברות בעולם העסקי, המון חברות, הן לא נמצאות לבד, הן יש להן שיתופי פעולה עם כל מיני גורמים, וזה כדי למנף את היכולות שלהם, ואף אחד לא חושב שרק אם הוא יעשה משהו לבד, הוא יעשה את זה יותר טוב מאחרים, אלא הוא מנסה לעבוד עם הרבה מאוד גורמים, כדי לראות מה, כמה טוב אפשר לעשות יותר ממה שאנחנו נעשה לבד. כשהסתכלנו על המצב בלבנון, שתכף נדבר עליו, אמרנו גם, הלו לא יכול להיות שמדינת ישראל תעשה את זה לבד. מישהו פה, צריך פה להסתכל על זה בראייה הרבה יותר רחבה, והאם יש באמת איזה שהם שחקנים או, בעולם הבינלאומי, שאפשר איתם להרים פרויקט כזה. כי אחרת מה יקרה? אנחנו נמשיך לדשדש, אנחנו נציע, הלבנונים לא יסכימו, וכל מיני גורמים. ובעצם בסוף נשארים באותו מקום. אז הנושא הזה של שותפויות, של שיתופי פעולה, הוא נושא מאוד מאוד חשוב בחשיבה שלנו, שגם, כמובן, תראה, גם בתחום המודיעיני, ישראל, אתה יודע הרי, אפילו בנושא של סינואר, דרך אגב, פורסם לפני כמה ימים, שיש צוות, פורסם, של שב"כ וה-CIA, שרדף אחרי סינואר, אוקיי? לזה שהוא לא הצליח, זה סיפור אחר. זאת אומרת, יש המון שיתופי פעולה גם בנושא המודיעיני, אבל מה, יש תחומים שבהם אין שיתוף פעולה. אנחנו יודעים יותר טוב מכולם, ותנו לנו לעשות, ואם לא יעשו, זה בגלל שהצד השני לא בסדר, ולא בגלל שאנחנו לא בסדר. והנה אנחנו מסתכלים,
שבימים האחרונים, אחרי שכתבנו את המאמר, כתבנו ממש כשצה"ל עמד כבר להיכנס ללבנון, אנחנו רואים שראש ממשלת לבנון התראיין ואמר, אנחנו מבקשים מהאיראנים שיפסיקו לבחוש במה שקורה בלבנון. ואנחנו שומעים שצה"ל מודיע לממשלה שאנחנו בעוד כמה שבועות מסיימים את העבודה שלנו. ומה הם בעצם המסר? זה מה אחר כך. ואז אנחנו שומעים שעמוס הוכשטיין, השליח האמריקאי, נמצא עכשיו ביום זה בביירות, ומציע כל מיני הצעות ש... אני לא יודע בדיוק מה ההצעות, אבל לפי מה שמודלף, זה הצעות שיתנו לישראל חופש פעולה בלבנון גם אחרי שיגיעו לאיזשהו הסדר, וגם בלינקן מגיע לארץ השבוע. זאת אומרת, אתה רואים שמשהו מתרחש, אבל אתה שואל את עצמך, אוקיי, לאן הולכים? איפה רוצים להיות בעוד כמה שנים? וזה בעצם מה שהוביל אותנו למאמר שלנו, שאמרנו, אוקיי, אנחנו רוצים, אנחנו מבינים ככה, יש הישגים מודיעיניים ויש הישגים צבאיים, ולהסתכל על זה רק דרך כוונת הרובה, זה ראייה נורא צרה, וחייבים להסתכל על זה הרבה יותר רחב, כי אנחנו רוצים להשיג, למלחמה הזאת יש מטרות שרוצים להשיג אותן. ואז אנחנו חושבים שבמקום פעילות צבאית מקיפה שתימשך עוד ועוד, דרך אגב זה רלוונטי גם לעזה, ואנחנו מדברים על לבנון היום, כיוון אסטרטגי, אנחנו מסתכלים על כיוון אסטרטגי ואומרים, אוקיי, אפשר אולי לעשות, יש פה הזדמנות חד פעמית לעשות מעשה שלא ניסינו לעשות אותו אולי אף פעם. ואם לא נעשה אותו עכשיו, בעוד כמה זמן יכול להיות שההזדמנות הזאת תאבד. ומכאן אנחנו מפתחים את הרעיון שתכף אני אדבר עליו. אתה מדבר על זה שאנחנו עם תוכנית אסטרטגית, נדמה לי שפה אנחנו לא עם שום תוכנית אסטרטגית. בעצם מי שעובד על שבע חזיתות ואולי יותר רק צבאית, זה לא בדיוק חשיבה אסטרטגית. נכון, אבל לכן אנחנו, תראה, אני וגם אבי משולח וגם אני וגם הרבה אנשים מאמינים שלאקדמיה יש מה לתרום בהרבה מאוד נושאים, למשל בנושא שאנחנו מדברים עליו עכשיו, של מה יהיה ביום שאחרי. הבעיה הגדולה, כשאתה עוקב אחרי האקדמיה בישראל ואחרי הפרסומים, אתה רואה שאנשי האקדמיה כמעט ולא מפרסמים ולא משתמשים בידע העצום שלהם כדי להשפיע על מהלכים של הממשלה. לדוגמה, פורסם על מכתם של 150 כלכלנים לפני כמה חודשים טובים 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 לגבי לאן המשק הישראלי הולך. מאז לא שמענו אותם. איפה הם? למה הם לא מדברים על זה שהמצב הוא רע משמעותית והוא יורע עוד יותר? זאת אומרת, אנחנו מאמינים שאנחנו כאנשי האקדמיה כדאי שנשמיע את דעתנו גם אם זה לא פופולרי, וכשאנחנו לא פעם, כשאתה מפרסם דברים כאלה, אתה חוטף בומבה על הראש. אז מכאן אנחנו בעצם באים ואנחנו אומרים, תראו, יש הזדמנות ויש לנו הצעה. עכשיו, מה ההצעה? בהצעה הזאת יש לה בעצם ארבע הנחות מוצא. קודם כל היא אומרת, החיזבאללה חטף מכה כואבת מאוד, גם חיסול נסראללה, חיסול של הרבה מאוד מפקדים בכירים בחיזבאללה, הפצצות מסיביות של חיל האוויר, ובעצם לכאורה נראה שהארגון הזה נחלש משמעותית. אני רוצה פה לשים סוגריים ולבוא להגיד, תמיד, או יש הרבה אנשים שאומרים, אם נהרוג יותר, נצליח יותר. אנחנו יודעים דרך אגב שכל נושא החיסולים הממוקדים זה נושא שנותן המון פרסום והרבה סיפוק לאזרחים, אבל שבודקים את זה באמת בבדיקה מקצועית, המשמעות שלהם היא לא מרחיקת לכת. זה לא משנה פני מערכה. לא משנה פני מערכה בכלל. אתה יודע, תמיד צריך להסתכל על זה כאילו זה קורה לנו. כשמישהו חלילה, מפקד גבוה נהרג, זה לא נעים לומר, אבל יש לו מחליף. ואותו דבר גם אצלהם, אז אנחנו נהרוג, הם יהרגו, אנחנו נהרוג, זה לא מביא לאיזה מקום, זה לא שובר שוויון, וזה גם לא, זה לא מענה אסטרטגי, זה אולי... אני כתבתי לא מעט, מיקי, על נושא של חיסולים ממוקדים, ועל העובדה שמשקיעים בזה המון מאמץ מודיעיני,
והמון אנשים יוצאים עם סיפוק עצום, אבל אף לא רק אחד לא הולך... מודיעיני, זה המון כסף, אתה יודע. כסף, כן, אז אני... לא, כסף זה לא רלוונטי, כי במדינת ישראל כל מה שקשור לתחומים האלה, כסף אורן כמו מים. בדיוק, זורם כמו מים. אני תמיד אומר לחברים שלי, איפה הימים שהיה בשב"כ, היו כאלה לפני 30 שנה, שאחד האתגרים של הארגון הזה היה בסוף השנה להחזיר כסף למשרד האוצר. היה דבר כזה פעם, אוקיי? אז כתבתי לא מעט על חיסולים ממוקדים, ואני הראתי, הלכתי על זה שנה, שנתיים אחרי שזה קרה, ושאלתי, אוקיי, במה השתנה המודוס אופרנדי, שיטת הפעולה של אותו ארגון, כתוצאה מזה שחיסלנו את מישהו? בדרך כלל כשאתה מסתכל בראייה ביקורתית, אתה רואה ששום דבר משמעותית לא השתנה. ההפך, לא פעם אלו שמחליפים אותו הם הרבה יותר גרועים ממנו, כי הם כבר כועסים על מה עשו למחליף שלהם וכל זה, ותמיד יש אנשים שמחכים ורוצים להתקדם. אז הם לא יגידו שהם רוצים שיהרגו את הבוס שלהם, אבל אם הבוס שלהם נהרג, אז אני מתקדם, כי אחרת אולי לא הייתי מתקדם. ושים לב שחלק גדול מהאנשים שחיסלו אותם בחיזבאללה היו אנשים מבוגרים. כשאתה מסתכל, חלק לא קטן מהם היה 20-30 שנה באותו תפקיד, שזה מצד אחד אולי טוב, זה ניסיון, מצד שני אולי זה התקבעות, וזה אומר שמתחתם ישנם אנשים יותר צעירים שרוצים להתקדם ולא נותנים להם, כי הבוס הזה נשאר 30 שנה. אז זה החיסולים הממוקדים. אז זה הנחת מוצא אחת, זה שבאמת החיזבאללה קיבל מכה כואבת, אבל היא לא תקריס אותו. וגם לא המבצע שעשו אתמול על הבנקים, וזה שזה נראה לי בכלל תיאטרון האבסורד בהתגלמותו. הנושא השני זה המצב הפנימי בלבנון. היום אנחנו רואים שגם השיעים וגם הדרוזים וגם הנוצרים שעוד נשארו שם פתאום מבינים, אוקיי, שמשהו, המלחמות הבלתי נגמרות האלה שיבשו את החיים שלהם לגמרי, ופתאום הם מבינים שלאויב המשותף שלהם, שקוראים לו חיזבאללה, הוא נחלש. וכשהאויב שלך נחלש, אז יש הרבה כאלה שקופצים על זה, ואומרים, יש פה הזדמנות. עכשיו הם שואלים את עצמם, כמה, אני לא יודע כמה אתם עוקבים אחרי המצב הכלכלי הנורא בלבנון, שהמשכורת הממוצעת שם היום היא זה 150 דולר, ואנשים לא יכולים להוציא את הכסף מהבנקים, זה מצב איום ונורא. אז אנשים אומרים לעצמם, פתאום, אולי באמת הגולם הזה, שקוראים לו חיזבאללה, קם על יוצרו, אז לא רצינו לעשות כלום כשהוא היה כל כך חזק, והיה על נסראללה שפחדו ממנו, אבל יכול להיות שעכשיו, יש הזדמנות להתפטר ממנו. זאת אומרת, הנחת המוצא השנייה, שמשהו מהותי משתנה בחזית הפנימית של לבנון. אוקיי? וזה כנראה קורה. אם נשיא לבנון, ראש ממשלת לבנון אומר לאיראנים לפני שבוע, אל תתערבו יותר בנושאים של מה שנעשה בתוך לבנון, זה דבר שאני לא חושב שהוא היה אומר לפני חודש-חודשיים. בטח לא כשנסראללה היה בחיים. עכשיו, ההנחה השלישית שלנו הייתה שאיראן יש לה אינטרסים גדולים בלבנון, אינטרסים משמעותיים, והיא תראה במהלך, בהצעה שתכף נדבר עליה שלנו כהצעה מאתגרת, אוקיי? אבל השאלה אם כדי למנוע את זה, מכיוון שבתוך ההצעה שלנו השחקן המרכזי זה ארצות הברית ולא ישראל, האם כתוצאה מזה היא תרצה לצאת למלחמה אזורית? ואנחנו חושבים שלא, ואנחנו מעריכים שכשהם יראו מולם קואליציה, מה שדיברנו קודם, תכף נדבר על זה, קואליציה רחבה, הם לא ילכו על זה עד הסוף. זאת אומרת, הם יחריקו שיניים, זה לא ימצא חן ביניהם, ינסו אולי לפגוע במקבלי ההחלטות בלבנון שילכו עם התוכנית שלנו, אם היה דבר כזה קורה, אבל מלחמה, על זה הם לא יצאו, בטח לא מול ארצות הברית. וההנחה הרביעית הייתה ש... גם הממשלה הלבנונית, שהיא ממשלה מאוד מאוד חזקה, היא תסכים לשנות דברים רק בתנאי שהם ידעו שיש להם את אמריקה תומכת בהם, לא תמיכה חד פעמית כמו שהיה ב-83, שבאו המרינס והצרפתים ללבנון, עשו בהם פיגוע של חיזבאללה, שבהתחלה לא כך ידעו שזה סיפור שקשור לאסון צור שנפל עלינו,
ועימאד מורנייה עשה את שני הפיגועים האלה, גם בכוח האמריקאי וגם בכוח הצרפתי, ושני הכוחות האלה ברחו מלבנון בשנת 83. הם צריכים להבין שאם האמריקאים עכשיו באים לפה עם הצרפתים ועם הבריטים ועם הסעודים ועם המפרציות, זה לזמן ארוך כדי לעזור להם להתמודד, וכעזרה גם צבאית וגם פיננסית. זאת אומרת שיש לנו פה ארבע הנחות יסוד שאומרות ש... משהו, יש פה איזושהי הזדמנות שאולי לא הייתה קודם. ומפה אני רוצה להגיד כמה מילים על היעדים שכתבנו, של לאן אנחנו רוצים ללכת. אז קודם כל ככה, החזרת הריבונות הלבנונית בדרום לבנון וחיסול חיזבאללה ככוח צבאי. זאת אומרת שבעצם זה סיום המלחמה או הקטנת עם חיזבאללה למשהו לא קיים בעצם, למשהו לא קיים מבחינה צבאית. אני שואל אותך שאלה, חיזבאללה כן. כבר גוף פוליטי, הוא כבר נכון. מושרש בתוך המנגנון הפוליטי הלבנוני. השאלה, אז איך תחליש אותו צבאית אם הוא עדיין קיים פוליטית, והוא אז פוליטיות, פוליטי במדינה יכול... בפני עצמו? אנחנו חשבנו שפוליטית הוא יכול להישאר והוא יהיה מפלגה בפרלמנט הלבנוני, צבאית הוא לא יהיה קיים יותר, כי כוח לבנוני, אנחנו מכירים ויודעים את, מה זה הצבא הלבנוני, אבל שהצבא הלבנוני יהיה יקבל תמיכה משמעותית מארצות הברית, בריטניה וצרפת והסעודיה והמפרציות, הוא יוכל כן לרדת לדרום, ואת מה שאנחנו פיצצנו, ומה שישאר, הם יוכלו לטפל בזה, זה לא יהיה קל וזה לא יהיה פשוט, אבל פשוט, מה הרציונל פה? אין להם ברירה. אם אתה רוצה שמלבנון תמשיך, תחזור להיות מה שהיא הייתה, היא חייבת לעשות משהו שהוא out of the box. היא לא יכולה לבוא להגיד, אוקיי, נמשיך ככה, ומה שיהיה זה יתפתח. לא, עכשיו... אם אתם מקבלים תמיכה כל כך מסיבית מהעולם שרוצה לשנות, כי העולם מבין שלבנון קשורה ליציבות של האזור, אז יצטרכו לתת לצבא הלבנוני את כל הכלים כדי לעשות את המעשה הזה. זה לא יהיה קל, זה מזכיר לי קצת את מה שחשבנו שיעשו הכוחות של הרשות הפלסטינית, שדרך אגב, בוא נגיד את האמת, גם כל הזמן מבקרים אותם, אומרים שהם לא טובים והם כן טובים וכל זה, קודם כל השקיעו בהם מאמץ עצום, הם צבא לא רע בכלל, וצריך להגיד את האמת, בלי המודיעין שלהם, הרבה מאוד מבצעים שצהל ושבק עושה בגדה לא היו קורים, אוקיי? כשמדברים, אבו מאזן שהוא מחבל וכל זה, שוכחים להגיד את האמת, אוקיי? אז אנחנו חושבים על הנושא הזה של ירידה דרומה, שתהיה, שמי מוביל את התוכנית זה ארצות הברית, עם השותפות שדיברנו עליה. השאלה, דוקטור אבנר ברנע, כן. אני כן מוטרד, כי לבנון היא מדינה רב תרבותית, יש שם נכון. גם נוצרים ויש שם גם את השיעים. יש שיעים ויש דרוזים, נכון. אם אתה אומר שהחיזבאללה נשאר כגורם פוליטי, אין מה לעשות, זה יהיה כמו אצלנו. זאת אומרת, גם לנו, בצבא שלנו, יש הרבה אנשים שאתה יודע מאיפה הם באו. זה... נכון. הם משיחיים, דתיים, נכון. כאלה, וזה גם אצלהם. זה אותו מבנה. זאת אומרת, רק אתה מחליף, זה צבא הגנה לישראל, זה צבא לבנון, והוא גם יצטרך להתמודד עם קצינים שהם עם מחשבות כאלה, וקצינים עם מחשבות אחרות. אמת ויציב, מיקי, אני מסכים איתך, אבל תראה, אנחנו חושבים שהלבנונים מבינים שככה זה לא יכול להימשך, והחיזבאללה כל כך נחלש שאפשר לקפל אותו מבחינה צבאית, ואין ברירה. השיעים רוצים להצביע בבחירות לחיזבאללה, הם יצביעו, אבל יותר צבא בתוך מדינה, דבר כזה לא יהיה, כי בעצם ממשלת לבנון, מה שאנחנו כתבנו, צריכה לחוקק חקיקה מתאימה שנקבע, כי החיזבאללה יחדל להתקיים ככוח צבאי. עכשיו, זאת אומרת, זה אם... קצת דומה בעצם למה שהיה אצלנו, כשבן גוריון החליט שלא יהיה עץ, שלא ילך. נכון, בדיוק ככה. ויכול להיות ש... אנחנו חשבנו שיכול להיות שבמקרה, בלי שתכננו את זה, דבר כזה יכול לקרות, כי לכולם עכשיו יש אויב משותף שקוראים לו חיזבאללה,
גם נשים, דרך אגב, הרבה שיעים הם ממש לא מרוצים מהמצב, אבל כל עוד שהיה, הם היו חזקים ונסראללה שלט בכיפה, אז הפחד אכל אותם. אבל היום פתאום אתה רואה שאנשים גם מדברים על זה ואומרים, לא, מה שהיה היה, ככה זה לא יכול להימשך forever. אז זה הנושא של חקיקה, צריכה לעבור חקיקה מתאימה, אוקיי? ודבר שני, הוא יוכל לפעול רק, אני מסכים איתך, כמפלגה פוליטית, אבל מפלגה פוליטית שאין לה כוח צבאי, כאילו פירקו את האצ"ל, אין לו יותר, הנשק של אנטלנה לא הגיע יותר. לא, כי אוקיי? זה באמת מוזר שבלבנון יש שני צבאות, צבא אחד זה הצבא הרשמי, וצבא אחר זה החיזבאללה. לפני כן זה היו צבאות אחרים, היה גם הפתח וכן הלאה. נכון. הייתה לנו תרומה יפה בזה שאנחנו גירשנו לשם את כל מי שלא רצינו, ואז מה לעשות? זה מה שקורה כשאתה מרחיק את הבעיה כאילו למקום אחר ואתה מקבל אותה בחזרה. לא, כי נוצר, אחרי שפתח יצא נוצר ואקום, ולתוך הוואקום הזה נכנסו אנשים. תשמע, אני זוכר ב-82 שבאנו ללבנון, קיבלו אותנו עם אורז ועם דגלים לבנים בכפרים השיעים. אגב, בשיעים, אז היה מי ששלט, הוביל את השיעים, היה ארגון שנקרא אמל, שנבי אברי, שהוא עוד חי וקיים, והוא חבר בפרלמנט או משהו כזה, זה היה ארגון שבכלל לא היה אנטי-ישראלי, בכלל, אז, אוקיי? זה התפתח הרבה יותר, כי זה בין היתר היה קשור גם לעניין שאנחנו חברנו אסטרטגית לנוצרים. וברגע שחברנו לנוצרים, אז אנחנו בעצם סגרנו את הדלת מול השיעים, כי השיעים והנוצרים היה ביניהם עימות הרבה מאוד שנים. ואנחנו הנה, הימרנו, אנחנו לבד הימרנו על נוצרים, ויום אחרי שבשיר, שבוע אחרי שבשיר נבחר, הסורים רצחו אותו. זאת אומרת, שוב, אנחנו ניסינו לבד, אני זוכר, יש כל מיני ספרים שמתארים את הפגישה בין בגין לבין בשיר במלון קרלטון בנהריה. זו הייתה פגישה, אריק שרון היה שם ועוד כל מיני אנשים, זו הייתה פגישה הזויה לגמרי. בעצם, בשיר לא הבין מי זה היהודי הזה שמדבר איתו בכל מיני מושגים. בשיר היה בחור משכיל, למד בחוץ לארץ וכל זה, ובא אליו פה מישהו ומדבר איתו ו... בהתנשאות כזאת, ואומר לו, אתם תעשו, ואתם ככה, ואתם ככה, ובשיר יצא מהפגישה הזאת, המום, תראה, הוא הכיר את הישראלי מצוין, הוא היה פה בארץ המון פעמים, הוא והאנשים שלו התאמנו פה והכל. אז אם לחזור לנושא שלנו, אז אנחנו חושבים שא', תצטרך לעבור חקיקה מתאימה שאנחנו חושבים שהיא יכולה לעבור בפרלמנט, אנחנו חושבים שהצבא הלבנוני צריך לרדת למטה, ולהשמיד את הטילים ואמצעי לחימה אחרים, וכל זה יהיה במילים בדיוק. אחרות, לקחת בעלות. לקחת בעלות, לחזור להיות מה שלבנון הייתה לפני 1975, אנשים כבר לא זוכרים את זה, אבל היה דבר כזה לפני 1975, שלבנון הייתה מדינה עצמאית, שהיה לה צבא, בגבול עם ישראל, ולא היה כל מיני ארגונים, קצת יותר מאוחר התחיל הפתח להיכנס, אוקיי? אבל גם הפתח גם, הוא לא היה ארגון בסדר גודל בכלל של חיזבאללה. פתח זה, הוא בעצם היה רק במחנות הפליטים. על הגבול הם כמעט ולא ישבו. זה לא, זה שונה, הפוך, לא דומה למה שחיזבאללה, הם לא בנו מנהרות ולא באו ממחסני נשק בסדרי גודל כאלו, זה אחרת לגמרי. בעצם, אני קוטע רגע את קו כן. המחשבה שלך, אני מתכתב עם מה שאמרת בהתחלה, ובעצם אתה אומר, גם פה צריך לעבוד בשותפויות, זאת אומרת, זה נכון. שיעים, הסונים, הנוצרים, מכל הסוגים, לעבוד ביחד, זה לא תיווך שלנו, זה תיווך של האמריקאים. אסור לנו להיות בעסק בכלל, זה בדיוק מה שאנחנו לא מבינים, שאנחנו לא יכולים להיות לא בעסק. לארח אותם בקרלטון בנהריה. לא, אנחנו לא בעסק, הכל אמריקה, לא אנחנו. אמריקה רוצה יציבות במזרח התיכון, הבריטים והצרפתים, כנ"ל, הסעודים, שהוא גורם מאוד מאוד חזק, לא כמו האמירויות, מאוד מאוד חזק בעולם הערבי, יכול להיות שגם המצרים יצטרפו לזה, הם צריכים להוביל את המהלך הזה. מה פתאום ישראל? אנחנו מייצרים רק אנטגוניזם, מאיתנו לא תצא שום ישועה. וזה צריך להבין, אנשים לא אוהבים לשמוע את זה, כי הם רוצים שאנחנו נעשה את הכל, ועל פינו יישק דבר, וצריך להבין שהיום
יכול להיות שיכול, דיברנו על העניין של החוק שיעבור, החקיקה בפרלמנט שאומרת שיהיו רק, יהיה רק צבא אחד, בדיוק כמו שאמרת עם הפלמ"ח ומה ש, מה שבן גוריון עשה, לזה יצטרכו להצביע גם השיעים וגם הנוצרים וגם הדרוזים, יצטרכו כולם להצביע כדי שזה יעבור בפרלמנט, אולי בהתנגדות של חיזבאללה, אבל מבחינת יחסי הכוחות זה יכול לעבור, אוקיי? יכול לעבור אפילו די בקלות. הכי חשוב, זה לא רק כוח צבאי, אלא צריכים פה תמיכה פיננסית מטורפת של ארה״ב. לבנון זה מדינה הרוסה בכל היבט. כלכלי, תשתיות, תעשייה, אין בה כלום, אוקיי? זאת אומרת, צריך מישהו לבוא להגיד, אנחנו לוקחים את לבנון כתוכנית מרשל, אוקיי? רוצים לשנות את לבנון, לבנות לבנון חדשה, שתהיה מדינה כמו שהייתה, מדינה משגשגת, מדינה עם צבא, אולי לא הכי חזק בעולם, אבל צבא בכל זאת שעושה את העבודה, ואנחנו עושים את זה ארוך טווח, אנחנו לא באים לשנה, או כמו ב-83, באו לחצי שנה וברחו, אנחנו אומרים לכם, לבנונים, אל תדאגו, אנחנו איתכם לתקופה ארוכה, עד שאתם תחזרו להיות מדינה נורמלית, כי זה ישפיע על כל המזרח התיכון. יש רק עוד תוספת קטנה, יש שם כלכלה עבריינית, גיבור לגמרי. סמים, נכון. זה בעצם מה שעוזר לחיזבאללה, זה פעם עזר לסורים, אחר כך... אז היום שמעתי מישהו שהיה בצה"ל שהתעסק עם הנושאים האלה, והוא אמר, העניין של הסמים זה הגזמה של העבר. היום למשל, שהחיזבאללה כאילו חי מכספי הסמים, הוא אמר, היום חיזבאללה חי מכספים שמגייסים מגורמים שיעים בכל העולם. זה לא קשור לסמים, זה קשור להיות חיזבאללה, ארגון עם מגבית שיודע לעשות את העבודה בעולם. אוקיי? עדיין, אתה יודע, מהניסיון שלי, צריכים לקחת בחשבון שזה קיים. שמעתי גם על הטריקים, מה, איך הם עושים את זה, שזה גידולים מסוימים עם ערבובים נכון. עם ירודים יותר, אבל אסור לשכוח שזאת הייתה כלכלה מאוד מפותחת בלבנון, נכון. שצריך לקחת את זה בחשבון שכנראה זה נמצא שם, רק טוב, אף אחד לא בסדר, מדבר על זה. שיעשו מה שהם רוצים, אותנו זה לא מעניין כל עוד שהדברים הולכים לכיוון שאנחנו רוצים, ואז השאלה היא פה, האם באיראן וחיזבאללה יכולים לעצור מהלך כזה, מהלך משולב כזה, שבא גם מבחינה פנימית שמעבירים את החקיקה ואומרים אנחנו רוצים לשנות את המצב, וגם שיש כוחות חיצוניים בינלאומיים ויש קואליציה גם פנימית בלבנון וגם קואליציה חיצונית ואיתם מנסים לעשות את השינוי, ואנחנו הערכנו שדבר כזה יכול להיות, אוקיי? זאת אומרת שבעצם מה שאנחנו אומרים פה, אוקיי, שהדרך לעשות את השינוי הגדול בלבנון היא לא תהיה בזה שמדינת ישראל תשכנע את האמריקאים להציע הצעות כאלה שיהיו נוחות רק לישראל ויגמדו את לבנון לגמרי ויעשו מהם כלום ויחשבו שהם יקבלו את זה, כי ישראל רוצה, כי ישראל חזקה. חייבים להבין שהעניין של הכוח לא עובד, ואנחנו בגישה שלנו, שאנחנו דיברנו על גישת השותפויות, על גישת שיתופי פעולה, אנחנו אומרים ששיתופי פעולה זה הרבה הרבה יותר חזק מאשר הכוח שישראל כאילו מפעילה או מפחידה, וכנראה שזה לא... בוא נאמר, ניסינו את הכל, בוא נזכור שגם אפילו חתמנו פעם על הסכם שלום עם לבנון שהם ביטלו אותו אחרי כמה חודשים, ואנחנו, מי שאמר לנו אין סיכוי שממשלת לבנון תיקח פיקוד על מהלך אסטרטגי חשוב כזה. אמרנו נכון, אם במצב של היום אין סיכוי כזה, אבל אנחנו מדברים על שינוי אסטרטגי, שינוי שבארצות הברית המכריזה, אנחנו לוקחים את לבנון כפרויקט לעשר שנים הבאות, אנחנו רוצים לשנות את כל המבנה הפנימי של לבנון, לעזור ללבנונים לעזור לעצמם. זאת בעצם הגישה, ולא הגישה שאנחנו נבוא נגיד לכם, וכמו שאורשטיין מציע להם עכשיו הצעות, כמו שפורסם היום, שיישמו את הסכם, את החלטת 1701 של האום, אבל יהיה בתוספת שישראל יכולה להיכנס כל פעם שהיא חושבת שיש איזשהו איום ביטחוני, לא באמת.
אוקיי? זה אחד הכישלונות, גם מה שקרה בעצם באוסלו ובכל הדברים, מהרגע שאתה אומר לאנשים, אתם לא תהיו עצמאים לגמרי, אתה כבר עושה את הרתיעה. עכשיו, יש גם גורם שהוא דווקא גורם טוב מהבחינה הזאת, זה נושא הגז, שבנושא הגז יש שותפויות אזוריות רחבות היקף, ואם גם הלבנונים ייכנסו לזה, יכול להיות שזה יחזק אותם דווקא לכיוון נכון, הבלי, כן, וזה יש יהיה להם, מעניין. באזור שלהם כנראה יש גז כמו שיש אצלנו, כמו שיש אצלנו ליד ראש הנקרה, לא רחוק משם יש גם להם. יש להם את אבל הכריש שלהם. כן, אבל במצב הפוליטי הזה גם אף חברה גדולה לא תיכנס ללבנון ותתחיל לקדוח. זאת אומרת, ברגע שישתנה המצב הגיאופוליטי בלבנון, ברור שיהיו השקעות, וברור שהרבה לבנונים שחיים בגולה יחזרו. זאת אומרת, זה יכול להיות דבר מרחיק לכת, שדרך אגב, אני לפעמים חושב לעצמי, אני לא בטוח שישראל כל כך רוצה את זה. לישראל נוח שיש מלחמות, אנחנו התאהבנו במלחמות האלה. תראה, גדי איזנקוט כתב ב-2019, אחרי שהוא פרש מהצבא, הוא נסע לוושינגטון והוא כתב מסמך חדש, תפיסת הביטחון של ישראל. המסמך הזה יצא בהוצאת ה-INSS בשנת 2019. מה הנושא, אחד הנושאים המרכזיים במסמך שלו, שהמלחמות של ישראל צריכות להיות קצרות, הצבא יודע לעשות מלחמות קצרות, אבל צריך לעמוד שזה יקרה, כי אחרת הנזק לישראל הוא אינסופי. והנה מה קרה, האיש התיישב בממשלה של נתניהו, במלחמה ארוכה אינסופית, אוקיי, באיזשהו שלב, את מה שהוא כתב ב-2019, והוא עמל עליו, והוא ניסה עשה לשכנע, הפוך. עשה הפוך, ואני כתבתי איזשהו מאמר דעה במעריב, אני חושב, לפני כמה זמן, ואמרתי, גדי איזנקוט, איך קרה שאתה השקעת את נשמתך במסמך הזה, וכשהיית צריך לבוא לביצוע, לא קמת ואמרת, אני לא מסכים לשבת בממשלה שהולכת למלחמה ארוכה. וזה לא קרה. אז לפעמים אני חושב, ואני לא בטוח שישראל באמת, גם לבנון, היא רוצה שהמצב בלבנון ישתנה באופן מוחלט, כי אני לא יודע איזה אינטרסים יש. עכשיו אני אומר, יש תנאי הכרחי, אמרנו שיש אתה יודע תנאי שאני אתן הכרחי. לך חומר למחשבה, נו, כן. ישראל בעצם מראשיתה, מתחילת, מהכרזת המדינה, היא במצב חירום. אתה יודע, נכון. יש לנו חוקי חירום. נכון, אנשים לא עדיין מבינים את מפעילים. זה. נכון. בעצם מוכנים כל הזמן למלחמה, אין לנו מצב של, וואלה, עכשיו עצרנו שקט. הכל, שקט, ומתחילים לחיות. אנחנו כל הזמן מוכנים למלחמה. היום כתבה לי העורכת של זמן ישראל, איפה שפרסמנו את המאמר, שהמאמר הזה הוא בין חמשת המאמרים שקיבלו הכי הרבה קוראים ברשת. יש ברשת כל מיני, יש כל מיני מדדים, יש הרבה כאלה, מין חדשות כאלה שמפיצים וכל זה. היא אומרת, המאמר שלכם כבין המאמרים הוא בין חמשת הראשונים ברשת. זאת אומרת, אנשים קוראים את זה, לא שמישהו אולי חושב שהוא, תראה, אתה יודע, הרבה פעמים קוראים את זה להגיד, אתה רואה מה אנשים החבר'ה האלה עושים, מנותקים, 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 לא האקדמאים יודעים. האלה, אין להם מושג, אין להם בדיוק, מושג. בדיוק. תראה, זה קשור לנושאים הביטחוניים, אני כאמור מבין קצת. תראה, יש תנאי הכרחי להצלחת המהלך הזה, זה מהירות הביצוע. אי אפשר לבוא להגיד, אוקיי, בוא נתחיל ועוד שנה נעשה משהו. אם מחליטים שרוצים לעשות את השינוי האסטרטגי האדיר הזה, צריך לגייס את הממשל הנוכחי, אוקיי, אני לא יודע אם אני מקווה שהדמוקרטים יישארו, אבל אם יישארו וגם אצטרף, אי אפשר לדעת, לגייס את הממשל האמריקאי לעשות את המעשה הזה ממש בשבועות או בחודשים הקרובים. לא לתת לזה להתמסמס, כשמה שיקרה שאנחנו נתחיל להוציא את הכוחות, ואז יתברר שעדיין יורים, אז יכניסו את הכוחות וילכו לליטני, בסוף יגיעו גם לאוולי, אוקיי? כי הליטני זה יחסית קרוב, אבל יגיעו לאוולי גם, העיקר לעצור את כל הדברים האלה. לא יעצרו את כל הטילים ואת הכל, אם לא יהיה איזשהו פתרון כמו שאנחנו מציעים. מה, מישהו חושב שאחרי שצהל יצא במרחק של 5 קילומטר היום, כמה שהוא נמצא פחות או יותר, לאי אפשר יהיה להמשיך לראות טילים? ברור שאפשר יהיה ויהיה גם, ואז מה יגידו? הצבא לא עשה את עבודתו נאמנה,
והראיה שממשיכים לירות טילים. אבל אף אחד לא יבוא להגיד, רגע, האם חשבנו על פתרון אחר שהוא לא פתרון צבאי? לא, אנחנו חושבים שהצבא יכול לנצח מלחמות. ומה קורה אחרי המלחמות? טוב, אז אחרי המלחמות קורות עוד מלחמות, אוקיי? זה כאילו... ואסור לנתק את זה גם מהסיפור העזתי, כי זה הכל הא תליא. זה אולי לא נעים לישראל לחשוב שהחיזבאללה באמת התכוון לזה, שברגע שיפסיקו בעזה, אז גם הם יפסיקו. אולי גם הם יש להם איזו חשיבה רציונלית. נורא קל לפסול את האויב, וגם להיכנס לעוד אויב ולעוד אויב. צריך לעשות פה עבודה מערכתית, זאת אומרת, לא רק בלבנון, אלא ביחד, וחלק מהעניין בחשיבה האסטרטגית גם מתכתב עם מה שאתם כתבתם, זה בעצם לייצר את הברית האזורית, נכון. שתמצא את הפתרונות לעזה, ליהודה ושומרון, ללבנון, נכון. לסוריה. תראה, אנחנו לא כתבנו את זה, אבל אמרנו לעצמנו, אם הקייס של לבנון יתחיל להצליח, יכול להיות לזה השלכות גם לגבי עזה. אני לא יודע לגבי יהודה ושומרון, זה סיפור הרבה יותר מאוד. אתה שומע היום את החבר'ה שעברו להקים סוכות בעזה. אז מתראיין שם מישהו, חבר כנסת מהליכוד, והוא אומר, למה הפתרון הטוב זה ליישב את עזה? כי ברגע שיש יישוב ישראלי, אין פיגועים. אז אומרים לו, אבל תשמע, ב-2024 נהרגו איזה 40 אנשים ביהודה ושומרון, לא מדבר כמה יהודים, לא מדבר כמה עזתים וכל זה, אז איזה פתרון ביטחוני אתם נותנים? אז אין לו תשובות טובות, הוא מתחיל לגלגל עיניים ולהגיד, אבל טוב, לא עושים מספיק, צעד וזה, תבין. גם שכח כמה יהודים נהרגו כשהיה גוש קטיף, כשהיה... ואמרו לו את זה, אמרו לו את זה גם. אז אמרה, לא, לא עשו את זה מספיק טוב, היום צה"ל צבר ניסיון בעזה, הוא יעשה את זה יותר טוב. אין דבר כזה, אתה לא יכול לנצח בדברים האלה, אנחנו כבר למדנו את זה, וכל מי שעוסק בנושא ביטחון לאומי וקרא על כל כך הרבה סכסוכים, איך נגמר הסכסוך בקפריסין, איך נגמר הסכסוך באירלנד, איך נגמר הסכסוך, אני לא יודע, בכל מיני מקומות, הוא לא נגמר בזה שמישהו ניצח את השני, ובזה הסיפור הזה נגמר. לא, זה לא. שיצאו לאפריקה, שיראו איך שבטים שחטו אחד את השני, ובסופו של דבר, באמת ריפוי ופיוס, מין תהליך של... דרום אפריקה, דוגמה נהדרת, דרום אפריקה. לא, אני אומר אפילו השבטים בקניה, נכון. בכל מיני מקומות כאלה, שפשוט הגיעו לפיוס. זה היה תהליך מאוד קשה, מאוד כואב, היום אויבים מדברים, ומה אנחנו צריכים להגיד? אנחנו מדברים עם הגרמנים? נכון. אני אגיד לך יותר מזה, מיקי, אני בשירותי הקודם למען המדינה הייתי בדרום אפריקה בתקופת האפרטהייד. ואני זוכר שהסתובבתי שם עם השירות הדרום אפריקאי, הייתי מזועזע מכל תנאי החיים ואת כל האפרטהייד שהיה, זה היה דבר שאי אפשר היה לראות אותו. ואמרתי לעצמי, יום אחד החבר'ה האלה יקומו, שהם מיליונים על מיליונים, וירצחו את כל הלבנים האלה. ומה התברר? שבא מנהיג גדול שקוראים לו נלסון מנדלה, והוא אמר, חבר'ה, אם נתחיל לשאול מי אשם, לא נגמר אף פעם. אז בוא נתחיל תהליך של פיוס לאומי גדול, וניקח את המדינה קדימה. ולא סתם האיש הזה קיבל פרס נובל, כי באמת הוא עשה דבר שלא יעשה. אם זה היה במונחים הישראלים, אוקיי, אז הולכים והורגים את כולם בכמה שיותר וכמה שיותר, ועוד יותר אפרטהייד, ועוד יותר כבישים כזה, ורכבות כאלה, ושירותים כאלה, וכל זה. לא. יום אחד מישהו אמר, enough is enough, בואו נעשה את השינוי הזה. אנחנו חושבים שהיום ממש בלבנון, ככל שאנחנו עוברים הימים מאז שכתבנו, אתה רואה שמשהו קורה בתוך לבנון. יכול להיות שהם לא אומרים את זה, אבל הם מצפים שמישהו יציל אותם מהאסון הזה. אז הם לא יגידו תודה לישראל שהם חיסלו את נסראללה וחיסלו את הגנרל הזה ואת כל, ואנשים אחרים, אבל התוצאה היא שהארגון הזה נחלש, ואת זה הם רואים, ואת זה הם מבינים, והם כבר לא מפחדים מהם כמו שהם פחדו קודם. אז מה, אנחנו נבוא נגיד, אוקיי, עכשיו ניצחנו אתכם, נדפוק אתכם, נראה לכם, וזה וזה. לא, אנחנו יוצאים מהתמונה, נכנס שחקנים אחרים שאתם מאמינים בהם, שאתם חושבים שהם יעשו ללבנון טוב, וזו אולי הזדמנות חד פעמית, שאם היא לא תהיה, ואם החיזבאללה ימשיך ככה, ואנחנו ניכנס לליטני ולאוואלי, אולי נגיע עוד פעם לביירות, שום דבר פה לא ישתנה.
כן, אני מסכים איתך, ושוב אני חוזר שמאחר ואנחנו בכל כך הרבה זירות, אנחנו צריכים לראות איך איך אנחנו... מקטינים את הזירות האלה? איך כן, כי... מצמצמים אותן? תראה, נתנו לפה, בתפיסה. לפה, לפה, תראה, תפיסת וננצח. הביטחון של ישראל אומרת, למה היא אומרת שמלחמה קצרה? היא אומרת שאנחנו לא יכולים להתפשט על הרבה זירות. אנחנו בפועל לא יכולים להילחם מול יותר מאשר זירה אחת, אולי שתיים, אוקיי? אבל בפועל אנחנו לא מממשים את הדבר הזה, אוקיי? תפיסת הביטחון היא, שגדי איזנקוט חידש בה לא מעט, ביום שהיא באה לבחינה, היא נכשלה לגמרי. למה? האיש שהגה את הרעיונות האלה, אחרי מחשבה רבה, ביום המבחן, כשל בליישם אותם, במקום לקום ולהגיד, חבר'ה, אני קם והולך כי זה לא יעבוד. לא, הוא ישב בפנים ואמר לעצמו כל הזמן, אני משפיע, ובני גנץ, לא משנה, הוא הולך לכל מיני... אז בפועל, אנחנו יודעים לחשוב טוב, ויודעים לחשוב מה אנחנו רוצים לעשות, אבל כשזה בא ליישום, אנחנו לא עושים את זה. כן, בייחוד שכרגע המלחמה משרתת אינטרסים אחרים. בדיוק, בדיוק. צד אחד אינטרס של אלה שרוצים פה את הבלגן התמידי, ובסופו של דבר לדחוק את הפלסטינים מפה ולהתיישב. אני מדבר על אלה מהציונות הדתית, המשיחית. נכון, מצד שני, נכון. נתניהו שנגרר אחריהם ורואה שזה טוב לו פוליטית, כי זה משאיר אותו בשלטון. זאת אומרת, זה מין צירוף אינטרסים, ומאחר ואנחנו במלחמה בכל כך הרבה חזיתות, אז נדמה לי שכולם בעד המלחמה. זאת אומרת, כולל אלה שמדברים נגד מלחמות, הם בעצם בעד המלחמה. תראה, אני, בדיוק מה שאתה אומר, אני מצפה שתהיה פה אופוזיציה, שהיא סתם, לא את הרעיון שלנו, אבל ייקחו, לא יודע מה, יבואו יגידו, בואו נחשוב אחרת. אבל האופוזיציה פה, זה בדיוק הממשלה, אוקיי? אין פה אופוזיציה. אין פה אף אחד שמנסה להשפיע על השיח הפנימי בישראל לכיוון אחר. אנחנו, מה שאנחנו מנסים פה לעשות במאמר הזה, זה להשפיע על השיח. שזה תפקיד של אנשי, בין היתר של אנשי אקדמיה, שהם מסתכלים על הדברים לא מנקודת מבט של אינטרסים, כי אין להם, הם לא בפוליטיקה והם לא בזה ולא בזה ולא בזה. אבל זה כמעט לא קורה. והאזרחים פה במדינה משוועים לאופוזיציה שתציג תמונה אחרת או תציע הצעות אחרות שאפשר יהיה להזדהות איתן. ואי אפשר יהיה לקטול אותם בשנייה ויגידו, החבר'ה האלה לא מבינים, ויצטרכו להילחם על זה, ולהגיד שאפשר לעשות את זה, ואם לא ננסה יהיה יותר גרוע, אבל זה לא נעשה. ואז בעצם יש פה, בשיח הציבורי, אין שום רעננות, שום חשיבה אחרת, הכל זה more of the same, וזה פשוט, בעינינו זה עצוב לגמרי. אני אשאל אותך את השאלה שאני שואל תמיד, כי אני הולך הרבה בשוק מחנה יהודה, אני גר בירושלים, אוי ואבוי לך, נו. ואתה שומע את האמירה שהיא בעצם מבטאת את מה שהממשלה אומרת. אני לא יודע מי משפיע על מי, לא ניכנס לזה, זה כרגע לא כל כך חשוב, אבל אומר, כן. אם אנחנו לא נוריד אותם על ארבע ושהם יהיו על הברכיים והתחננו על חייהם, לא יקרה כלום. ואתה שומע את הגישה הזאת, ובעצם זה מה שאומרת הממשלה. ולצערי, אני שומע את זה גם מאנשים שנמצאים במרכז ונמצאים בשמאל, שאנחנו צריכים, עכשיו גמרנו. זאת אומרת, נגמר המשחק. הם לא מסתכלים על ההיסטוריה, הם מושפעים עכשיו מנקמה, מאיזה כעס אינסופי, מאכזבה עצומה שלא עמדנו בציפיות של השביעי באוקטובר, שלא ייתנו לנו פטיש כזה בראש, אוקיי? והם לא מסתכלים ושואלים את עצמם, רגע, מה קרה בעבר? מה קרה? למה כל מה שניסינו לא עבד? כי כשאתה מסתכל אחורנית, אז זה more of the same. אוקיי, אז עשינו מבצע ביהודה ושומרון ב-2000, מבצע, איך קראו למבצע הזה, של אריק שרון חומת ב-2001, מגן, אם אני לא חומת טועה. מגן, אמרנו חומת מגן, כבר יש גמרנו כל כך הרבה אותם. שמות שאני כבר לא זוכר. נכון, חומת מגן שכחתי, חומת מגן, גמרנו אותם, הצלחה אדירה, ישבו בשקט כמה חודשים והתחיל הכל פלוס מינוס מחדש. וחבר'ה, בואו לא נדבר על, מיקי, בואו נזכיר את הרעיון הגאוני בא בעצם מנתניהו, חמאס מורתע. איך קרה שמישהו האמין בשטות הזאת שחמאס מורתע? למה? כי היה לו נוח.
מכל מיני סיבות שלא ניכנס. אבל באופוזיציה, לא מדבר על הצבא, גם באופוזיציה וגם בצבא, אף אחד לא אימת אותו עם הקונספציה שחמאס מורתע, כי כולם איכשהו הסתדרו, הסתכלו ימינה והסתכלו ואמרו, רגע, בסדר, חמאס מורתע. אבל זה לא סביר עלו שארגון, שארגון טרור שבהגדרה שלו יש, אני יודע, חיסול מדינת ישראל, התעלמו, הוא פתאום יחשוב רק על טובת האזרחים בעזה. אבל אף אחד, תראה, קהילייתם, זה נורא מעניין, בבוקר של 7 באוקטובר שהתחילו הסימנים, מה שנקרא weak signal, שזה הכנסת הסים קארדס לתוך הטלפונים, הייתה השאלה האם הם עומדים לתקוף או לא. וההחלטה בסוף הייתה שבה הרמטכ"ל היה מעורב וראש אמ"ן לא היה מעורב וגם ראש חטיבת המחקר לא היה מעורב, ששב"כ הציע, מישהו בכיר בשב"כ אמר, לא, זה לא מלחמה, זה תרגיל שלהם, והפלא ופלא, כולם קיבלו את ההערכה הזאת, ואמרו, ניפגש ב-8 בבוקר לראות מה מתקדם. אבל מה אף אחד לא חשב? שאולי אתה טועה, ומחיר הטעות הוא כל כך גבוה, שאתה חייב בכל זאת להכניס את החיילים המעטים שנשארו בעזה, כי כולם הלכו ליהודה ושומרון, לכוננות עם שחר. אז פה יש תקלה חשיבתית, אבל מאיפה התקלה הזאת נגרמת? לא מזה שאנשים מטומטמים, מזה שהאמינו בקונספציה שחמאס מורתע, דהיינו, הוא לא מתכוון לתקוף. אז אם יש תרגיל של הסים קארס עם 2,000 סים קארס כאלה, אז זה תרגיל, ולא צריך להוציא את החיילים לכוננות עם שחר, כי הוא מורתע, ואם הוא מורתע הוא לא יתקוף. זאת אומרת, אתה רואה שבנושאים מאוד מאוד כבדים, אין מי ש... יתעמת עם הגישה של הממשלה ויבוא יגיד לחבר'ה, אתם טועים, אתם לוקחים פה סיכון מיותר או סיכון מוגזם ואל תלכו על זה. ויש איזה אקדמאי בשם דוקטור מתי שטיינברג שכתב מאמר שנה בערך, שנה לפני 7 באוקטובר על החמאס. הוא מומחה מאוד רציני לנושא החמאס, והוא הסביר למה החמאס לא יכול להאמין בגישה הזאת שחמאס מורתע. ודרך אגב, אנחנו רואים במסמכים שפרסמו לפני שבוע, שסינואר והחבר'ה שלו ידעו שאנחנו מאמינים בחמאס מורתע, והם אמרו שצריכים לחזק את זה כל הזמן. אז אחרי שמתי שטיינברג כתב את המסמך הזה, אתה מצפה שמישהו באמ"ן יקרא את המאמר הזה, ויקרא וידבר איתו וישאל אותו, כי זה מנוגד לגמרי לכל התפיסה של המודיעין ושל הדרג הבכיר שחמאס מורתע. אתה שואל, תשאל אותו, מתי, מישהו התקשר אליך? לא, אף אחד לא התקשר אליו, אף אחד לא. זאת אומרת שאתה רוצה להיכנס לתוך מוד של חשיבה אחרת, שפעם לדעתי היה בישראל הרבה יותר, והיום לדעתי הוא לא קיים בכלל. תראה, דיברו על זה אחרי מלחמת יום הכיפורים, תאיפכא מסתברא, תביאו נכון. את הבן אדם שיגיד הפוך. וחשיבה ביקורתית להכניס, נדמה לי שהטכנולוגיה עברה את כולם, זאת אומרת, עשתה את העניין. עכשיו, מבחינת נתניהו, אני מבין מה הכיוון, הוא חשב שאם הוא ישקיע בחמאס, זה יחליף את הרשות הפלסטינית. הפלסטינית. זה יפרק את הרשות הפלסטינית, בדיוק. ואז הכל יהיה בסדר, אבל אף אחד לא יתאמין. האמריקאים לא עבד. כי הם כל הזמן החלישו מישהו עם אויב אחר, זה האויב של האויב שלי, ואז כל הזמן אתה הגעת לחוליות טרור הרבה יותר מסוכנות. בדיוק, בדיוק, אבל אין פה מי שיקום ויגיד משהו אחר. אני הייתי מצפה, סתם, לדוגמה, של יאיר לפיד, שהוא ראש האופוזיציה בהגדרה, והוא אחד מחמשת סמלי השלטון של ישראל, יהיה על ידו צוות חשיבה ברמה גבוהה מאוד, של אנשי ביטחון, של כלכלנים, של פסיכולוגים וסוציולוגים, שהם יעזרו לו, יסייעו לו, ייעצו לו מה לעשות כראש אופוזיציה. א', אין את זה, וב', אני גם לא רואה את זה, ואני גם לא רואה שיהיה. אז בפועל, מה שהממשלה מחליטה, זה פחות או יותר מתקבל ומתקבע, וגישה אחרת בכלל לא עולה לדיון, לשיח ציבורי, שאנחנו כל המאמר הזה הוא בשביל לייצר שיח ציבורי אחר. אבל אני לא נשבר, אני לא נשבר, ואני אומר לא, זה לא ילך וכל זה. אבל זה לא יכול להיות, הלוא, שהשלטון שנכשל כל הזמן, הוא לא טועה.
אבל מישהו צריך להגיד את זה ולבוא לנמק את זה בצורה טובה. למה הקונספציה של להכניס כסף לחמאס, וחמאס מורתע והוא לא יעשה שום דבר כי יחיא סנוואר נהיה ציוני והוא רוצה עכשיו לדאוג לרפואת התושבים, ולא ידענו שבזמן הזה הוא חפר 500 קילומטר של תעלות. אף אחד עוד לא שאל את השאלה הזאת כי אין ועדת חקירה ממלכתית. איפה המפה של תעלות? של המנהרות? איך קרה שעד היום ישראל לא יודעת איפה יש מנהרות בכלל? אין לנו את המפה, לא השגנו את המפה. גם לא ידענו שהוא חפר את המנהרות האלה. אנחנו היינו נעולים על חפירת מנהרות חוצות לישראל, אבל לא. יכול להיות שזה כתוב בפתקים, כי גם הם לא פראיירים, הם לא ישימו את זה על GIS או משהו כזה כדי להקל עלינו. אבל לא מתברר מכל המסמכים שהם עבדו בעבודת מטה מאוד מסודרת, וכל דיון היה סיכום דיון, ואת הכל הם שמרו על מערכות דיגיטליות ועל מחשבים, ואני בטוח, למנהרות האלה, אתה זוכר שרצו להזרים מים מהים למנהרות? למה זה לא עבד? הישראלים המציאו רעיון גאוני. למה זה לא אף עבד? אחד לא ידע איפה הדברים. לא, גם שהכניסו את זה למנהרות, הם עשו בתוך המנהרות מין פתחים כאלה, שברגע שהמים מגיעים לשם, זה חול, זה לא לבנון, מין פתח כזה, שברגע שהמים מגיעים לשם, הם נקבים, והם לא ממשיכים להישפך, לזרום בתוך התעלה, בתוך המנהרה. אז הרעיון הדגול של למלא את המנהרות עם מי ים נכשל, בגלל שלא הבנו כמה הם מתוחכמים, כולל עם הדלתות וכולל עוד כל מיני דברים אחרים. אבל שאתה underestimate your enemies, זה התוצאה. אז אני שואל אותך, גם אתה כתבת את הספר, את זאת לא צפינו, כתבת את זה נכון. בעברית וגם באנגלית, איך מכניסים את זה עכשיו לתודעה? איך משכנעים אנשים? בואו, כי אני מסביר, אני שוב, אני מדבר על המודל של שוק מחנה יהודה, שבשבילי הוא כלי, אתה יודע, איכותי, כדי להבין איך אני יכול לשכנע, ואני אומר להם, חבר'ה, צריך לעבוד בבריתות, אין מה לעשות, צריך לעשות פה נכון. ברית, יש פה סעודים, יש ירדנים, יש מצרים, יש את האמריקאים, ואתה מוסיף גם את האנגלים ואת ה... צרפתים. נוסיף גם את הגרמנים שבטוח שירצו לבוא, אפילו האינדונזים מגלים עניין. זאת אומרת, יש פה מספיק אנשים שרוצים לבוא כדי לעשות פה את סינגפור. לא שאני מת על סינגפור, אבל נגיד, לעשות פה מקום שיחיה טוב. שאלה איך משכנעים, איך מזיזים את זה, כי אנחנו הולכים פה מול איזה קו אידיאולוגי נכון. שלא רוצה מדינה פלסטינית, שעומד בהתנגדות, וזה היום זוכה ליותר ויותר אהדה, גם אצל אנשים שהיו בעד שתי מדינות, נכון, נכון. והם היום נסוגים מזה, אומרים לא, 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 נכון. לא, אני לא שם. תראה, זה עניין, לדעתי זה שוב עניין של השיח הציבורי. כיוון שאין שיח ציבורי שתומך בפתרון של שתי מדינות, וגם לא מסבירים לאנשים מה המשמעות של מדינה אחת. מדינה אחת זה קץ הציונות. אז אין בשיח, בשיח הציבורי לא עולה שום דבר שאנשים יקשיבו לו ויגידו, רגע, רגע, אולי כל העניין שהולכים ששואלים את סמוטריץ' ואת החבר'ה האלה, מה יהיה, אתם הלוא מתנחלים בכל מקום וזה, מה יהיה בסוף עם השניים, עם השלושה מיליון פלסטינים ביהודה ושומרון? אז הם גלגלים עיניים ויש להם כל מיני, אולי הם יטרנספרו אותם או משהו. אבל כל אחד מבין שזה לא יקרה, וכל אחד מבין שזה הולך להיות מדינה דו-לאומית. אבל זה נושא שכמעט לא מדברים עליו. ובשיח הציבורי הוא בכלל לא קיים. עכשיו, מי יכול להעלות אותו בשיח הציבורי? רק אנשים שהם מתנגדים לממשלה. הממשלה הלא לא תעלה את זה. אבל אנשים שמתנגדים לממשלה גם לא מעלים את זה. למה? כי הם מפחדים מהביקורת שהם יקבלו. ואז בעצם, אם לא יהיו, לא תהיה איזו אופוזיציה, ולא יהיה אנשים בעולם האקדמי, ואנשים בכל מיני מקומות אחרים שאומרים, אפשר להסתכל על דברים אחרת, זה לא יקרה, ואנחנו נמשיך להידרדר, כמו שאתה אומר מיקי, ואתה צודק, שגם אנשים שהיו במרכז שמאל, הם כבר לא מדברים, הם חושבים אולי ששתי מדינות זה הפתרון, אבל זה כבר לא איני להגיד את זה, אז הם לא אומרים את זה. והאנשים האלו צריך לתמוך, וצריך להגיד, ולבוא בכל מיני מקומות, ולבוא להגיד, זה כן אפשרי, כי האלטרנטיבה היא הרבה יותר גרועה, אבל לא יודעים לעשות את זה. זה נושא לא פשוט בכלל. תראה, יש אנשים, זה אנשים שעבודים, שלא תשכנע אותם, אבל יש הרבה אנשים
שהם ככה מתנדנדים כאלה, והם לא, אבל הם רואים שאף אחד לא תומך בזה. אז הם אומרים, למה אני אתמוך ברעיון שאף אחד לא תומך בו? אני רוצה להיות עם אחרים, אני לא רוצה להיות לבד. אז אם לא מדברים על זה, יאיר לפיד, אני יודע, בזמנו אמר שהוא לא יסכים לממשלה עם מחמוד עבאס או משהו כזה, אוקיי? מחמוד עבאס הוא פשוט מעולה, גם אדם ברמה וגם אפשר להגיע איתו להמון הסדרים ולהמון הבנות, והוא מבין אותנו ואנחנו מבינים אותו, אבל להיות קשור לערבי זה דבר נורא ואיום. תתאר לך, דרך אגב, שאלו שתפסו אותם היום, שפורסם השבעה עולים באזרבייג'אן היו ערבים. אתה מתאר לך מה היה קורה פה? עונש מוות, מיידי, בגידה בזמן מלחמה, עונש מוות, מחר, גרדום, ויאללה, הורגים אותם. וגם הקודם, איש העסקים, הוא גם יהודי. זאת אומרת שאנחנו רואים שאת היהודים אפשר לקנות בכסף. נכון, נכון, בדיוק נכון. אותו דבר, גם את היהודי, גם את הערבי. נכון. את כולם אפשר לקנות. אני רק אומר, מה היה קורה אם זה היו ערבים? אוי ואבוי, מה שהיה קורה פה בזמן מלחמה, בגידה, סוף העולם. אמר לי מישהו, תאר לך שהיה קורה 7 באוקטובר במשמרת של של לפיד ובנט? נוי. סוף העולם. סוף העולם. זה סוף דברים העולם. שאנחנו צריכים לקחת אותם בחשבון, אתה יודע, בקבלת החלטות אתה אומר שהאשם הוא שם, בסדר, אבל בוא תבדוק איפה החלק את שלך עצמך. בתוך הסיפור הזה. אבל לכן לא רוצים להקים ועדת חקירה ממלכתית, כי בעצם, נכון שביבי פוחד שזה יושלך עליו, שזה בטוח יושלך עליו, אבל בעצם אין פה רצון לבירור העובדות. קודם כל לשאול מה אבל קרה אולי פה. גם אנחנו לא חוקרים נכון, כי ועדת אגרנט וכל הוועדות האחרות בדקו את זה משפטית. יכול להיות שצריך לעשות את זה ניתוח אחר של קבלת החלטות. הרי יש פה איזה באג בקבלת החלטות, והניתוח צריך להיות איזה שיפוט ביקורתי או מחקר ביקורתי ולא שיפוטי. זאת אומרת, זה לא אל תשפוט, אלא תחקור את זה, וכדי שנבין את התהליך. נניח כשאתה אומר בקבלת החלטות, שים לך מישהו שיגיד לך אתה טועה, זה לא נכון. למשל, נכון. סתם. אז רגע, אני אגיד לך, יש דוגמה מצוינת, לא הגנה דווקא, אני מכיר את הוועדות ואת הכול, יש דוגמה מצוינת של ועדת וינוגרד, אוקיי? שהיא לא מפורסמת, למה? כי ועדת ממשלתית ולא ועדת חקירה, ועדת חקירה לפי חוק ועדות החקירה. ודבר שני, לא היו מסקנות אישיות כלפי אנשים, אבל מי שקרא את הדוח שלה, ואני קראתי את הדוח שלה מאלף עד תף, ישב שם אדם שקוראים לו יחזקאל דרור, פרופסור באוניברסיטה העברית, אדם היום בן 95, 7, 8, אני לא יודע כמה, אז הוא היה בן 80 וכמה. הוא כתב פרק מעולה על קבלת החלטות לפני המלחמה ומה שהוליך למלחמה. אז תגיד לי, אז זה פרק נהדר, הוא ארוך דרך אגב, והאם מישהו, האם מישהו בצבא למד אותו? האם מישהו בצבא, תשאל אותם, ואני שואל, תגיד לי, אתה מכיר את הפרק של פרק 7, אני חושב, בדוח וינוגרד של דרור? כל אחד אף אחד לא יודע מי זה דרור. אז אני אומר, דרור זה... לא, לא מכיר. אז תקרא את הפרק ותבין איזה כשלים נפלו בתהליכים של קבלת ההחלטות. זה שהוא בעצם מומחה, הוא הניתוח. מומחה בתחום והוא יודע לעשות את זה. קודם דיברת, מיקי, על נושא של Devil's Advocate, של איפכא מסתברא. אני אספר לך. שבערב, בשישי באוקטובר, במחלקת איפכא מסתברא באמ"ן, שהוקמה כאחד מלקחי ועדת אגרנט, ישב בתפקיד אדם אחד, אזרח עובד צה"ל, זהו. אין קצינים, אין שום דבר, one man show, ולא איש צבא, אלא אזרח. למה? אף אחד לא רצה להיות בתפקיד הזה, אף אחד לא רצה לעבוד גם ביחידה הזאת, מהרבה סיבות שכרגע אין לנו זמן להסביר אותם. אז כל הרעיון הגדול של איפכא מסתברא, ואני כתבתי את זה כמה מאמרים, הוא נהדר על הנייר, אבל פה היה אינטרס גדול לאנשי אמ"ן במיוחד, לא ליישם אותו. למה? כי זה העמיד בספק את השיפוט שלהם בכל מיני אירועים. אז רצו לגמד את זה כמה שיותר, אבל איפכא מסתברא, נקרא, קוראים לזה מחלקת בקרה, הוקמה שהיא תהיה כפופה לראש אמ"ן.
ישירות, בלי אף אחד מהקצינים הבכירים. אבל ראש אמ"ן לא התעניין בכלל. ראש אמ"ן הזה, חליבה, לפי מה שקראתי, הוא לא נפגש עם, אולי פעם אחת או פעמיים, עם ראש מחלקת הבקרה. זה הכלי שלך. אתה צריך להפעיל אותם ולהגיד, תבדקו לי את הנושא הזה והזה. אם אתה לא מפעיל אותם, איך הם יעשו את העבודה שלהם? יכול להיות שגם בתהליך הכשרת הקצינים אין לנו מספיק עניין של לימוד על קבלת החלטות, ויש על זה כל כך הרבה מחקרים. מה? זה תחום שאני... בים. שאני... ים, אני מכיר אותו מצוין, בעולם האקדמי יש ספרי יסוד של מישהו בשם מן, שאפילו הספר תורגם אפילו לעברית, אוקיי? שלא יצטרכו לקרוא אותו באנגלית ולהתאמץ. אבל לא, זה לא נעשה, כי לא חושבים שזה חשוב. כי חושבים שאנחנו יודעים. ותראה, זה לא סתם שכל ההחלטות של ועדת אגרנט, לא רק איפכא מסתברא, גם ההחלטה למשל למנות יועץ למודיעין לראש הממשלה, זה לא אדם, זה פונקציה, כי הבינו שראש הממשלה בישראל יש תפקיד מרכזי, וצריך מישהו שיעזור לו, אחד, המטה לביטחון לאומי שמתעסק בנושא הביטחון, ומישהו בתחום המודיעין. אז כמובן שלא יישמו את זה, זה יישום פעם אחת, בשנת 75 שרבין היה ראש ממשלה, שהוא לקח את יהושפט הרכבי, הפרופסור, האלוף במילואים, פאטי, שהכרתי אותו, היה לי הכבוד להכיר אותו, עשה את התפקיד שנתיים, שבגין עלה לשלטון אחרי כמה חודשים, הוא בא לבגין ואמר לו, תשמע, זה לא משהו נגדך, פשוט לא יכול לעבוד בצורה הזאת, ואני לא מאמין שאני עושה את העבודה כמו שצריך, לכן אני מתפטר. ומאז לא מינו אדם שיחליף אותו. זאת אומרת, אתה רואה שאין פה איזה אינטרס של כל מיני גופים ביטחוניים לשפר את המצב. הם רוצים more of the same, ואל תפריע לי. שלא יהיה פה אחד שישאל אותי שאלות קשות, כמו פאטי הרכבי, ישאל שאלות קשות ולא הייתה תשובה להם. אז אמרו שהוא מפריע להם בעבודה. וזה בעצם מסביר את הכל, למה לא הקשיבו לתצפיתניות, ולמה לא נכון. להרבה אנשים, וזה קרה אמרו להם, ביום אתם לא הכיפורים. מוח. אתם לא מוח, מיקי. אמרו להם, אתם לא מוח, אתם עיניים. כן. ואז ראו שבעצם את המוח הזה אפשר לכבות עם איזה רחפן עלוב, עם פצצת מרגמה או משהו, ברור. ונגמר העניין. תראה, זה מחזיר אותנו למאמר שלנו, כי אנחנו אומרים, חבר'ה, בואו תחשבו מחוץ לקופסה. תחשבו שמה שהיה, אנחנו לא רוצים שהוא יהיה. אנחנו חברה עסקית שהיום היא לא מצליחה במיוחד, והיא יודעת שאם היא תמשיך באותה דרך, בעוד כמה שנים היא תפשוט את הרגל. אז היא מביאה יועצים אסטרטגיים, שמבינים את העולם העסקי, והם אומרים לה, לא, מעכשיו תלכו לכיוון הזה ולא לכיוון הזה. תשקיעו כסף וזה, עוד 5 שנים תראו תוצאות. אבל אנחנו לא שם. אף אתה אחד יודע לא רוצה בכלל לעשות דבר שיש כזה. היום גם את התפיסה שקוראים לזה, זה נשמע סמנטי, אבל אני חושב שיש בזה משהו, לחשוב בתוך הקופסה, כי בתוך הקופסה יש עוד הרבה פתרונות נכון. שלא בחרת בהם, אלא נכון. פתרונות טובים, שאתה... אני מסכים מאוד. מאוד מאוד. נכון, נכון, נכון. תראה, יש פה את העניין של לשתף אנשים מחוץ למערכות, אוקיי? לא, תמיד את אותם אנשים שהם חיים את הנושא הזה, והם, אני רק איתם אני מדבר. צריך, למשל, אחד הביקורות שלי על קהילת המודיעין בישראל, שהיא לא עובדת מספיק עם אנשים חיצוניים שהם מומחים בתחומם, כמו המומחה לחמאס, אוקיי? ואני או רוצה כמו... גם יותר נשים, ויותר דייברסיטי. חשיבה בארצות נשית. הברית זה נושא, בארצות הברית זה נושא עצום, דייברסיטי בקהילת המודיעין, שיהיו גם נשים וגם אנשים ממוצא כזה וגם ממוצא כזה וגם ממוצא כזה. יש פה כל כך, זה בתוך הקופסה, כמו שאתה אומר, יש כל כך הרבה דברים שאתה יכול לעשות אותם, אבל כשאתה מסתכל אחורנית, אתה רואה שזה תמיד more of the same. אף אחד לא עושה ממש מה שנקרא בעולם העסקי turn around, לשנות כיוון לגמרי. לא, זה לא עושים. פונקציית מודיעין ליד ראש הממשלה זה turn around. למה? זה יחייב את ראשי קהיליית המודיעין להתמודד, ולהתמודד חיובית עם אנשים שמבינים בתחום, תצטרכו לשכנע אותם שהערכת המצב שאתם נותנים לראש הממשלה היא נכונה. אבל מה פתאום שהם ירצו דבר כזה? באנגליה, דרך אגב, יש את זה. גם בארצות הברית יש את זה. אבל פה בישראל לא רוצים, רוצים שמה שהיה ב-1955, זה מה שיהיה. דוקטור אבנר ברנע, אנחנו נעשה עוד שיחות כאלה, אני חושב אני שזה חשוב, בשמחה.
חשוב. נהניתי, מיקי, ממש. תודה רבה לך. תודה רבה לך. להתראות, ביי ביי. ביי, להתראות.